אהלן חברים, היום אני מזמין אתכם לחוויית לימוד גיטרה. אראה לכם היום איך לנגן מנגינה מאוד מאוד יפה ומאוד פשוטה, מנגינה בסגנון הקלאסי. לא משנה איזה גיטרה יש לכם, אקוסטית או קלאסית, אתם מוזמנים להצטרף לשיעור. ראשית כל אני אנגן לכם את המנגינה ואני אראה לכם איך לומדים אותה. אז המנגינה היא האיטיוד בסגנון קלאסי. אנחנו נצטרך כמה דברים בשביל ללמוד אותה. דבר ראשון זה ארפג'ו. ארפג'ו אנחנו קוראים לפירוק מיתרים או פירוק דברים לגורמים. כלומר, אם אני למשל מנגן אקורד ולא מנגן אותו בצורה כזאת, אלא מנגן אותו בצורה כזאת, למשל מבודד מיתרים מתוך האקורד, אני קורא לזה ארפג'ו, כן? יש כל מיני סוגים של ארפג'ו, מי שלומד בקורס או עבר את הקורס כבר יודע המון סוגים של ארפג'ו, ולנגן אם זה שירים ומנגינות, אז יהיה לכם קל. מי שלא, אז אני אראה לכם את הארפג'ו המקורי, שמשתמשים במנגינה הזאת. אנחנו עושים משהו מאוד מאוד פשוט. כל המנגינה מבוססת על ארפג'ו מסוג זה. ארפג'ו 3 רבעים. כרגע לא ניכנס לשמות, פחות חשוב, אבל מה שאני עושה, שימו לב, כל אצבע, כן, שימו לב ליד ימין, כל אצבע שייכת למיתר. כאילו אני מנגן מיתר 6 עם אגודל, מיתר 3 תמיד אצבע מנגנת, כן, מלמטה, מיתר שני, כן, אנחנו סופרים את המיתרים מלמטה, אז מיתר שני זה אמה, ומיתר ראשון, קמיצה. כן, זרת אנחנו לא משתמשים עם הזרת לנגינת ארפג'ו. אז עוד פעם, 6, 3, 2, 1, 2, 3. זה הדבר שאתם צריכים קודם כל לתרגל. שימו לב, בהתחלה יצא לכם בקצב איטי, כן, אל תמהרו, שימו לב לצליל. כן, תשימו לב שבאיטיוד הזה כל פעם אני מבצע את אותו ארפג'ו, רק מחליף תווים. תווים בודדים עם יד שמאל. כן, תכף אני אראה לכם את זה עם המספרים. אני רק רוצה לומר דבר אחד לפני שאנחנו ממשיכים, אל תצמידו את היד, אל תעשו משהו כזה. אני רואה אצל הרבה גיטריסטים מתחילים, שמתחילים לבד ללא מורה. זה בעצם דבר שירוס לכם פשוט נגינה לגמרי בהמשך. כאילו יש כאלה שעושים ככה. מן הסתם, מי שראה כבר את הסרטון הקודם שלי, או באחד הסרטונים אני כבר הסברתי, שיש לנו קונטרה, היד חייבת להיות על הגיטרה, שאנחנו מנגנים ארפג'ו או תווים, כן, בודדים. ולא ככה, כי אז אין לנו קונטרה, היד נופלת, אנחנו מצמידים באופן טבעי, ואז יוצא לנו צלימות גרוע ואין קואורדינציה. אז בבקשה תעלו את היד ותשבו ככה, לא משנה אם הגיטרה שלכם קלאסית או אקוסטית, פשוט לשבת בצורה כזאת. ובואו נעבור ללימוד של מנגינה עצמה. יש לנו כאן טאבים או טבלטורה, שיטת המספרים, כן, רישום במספרים. שוב, מי שלומד או למד בקורס, הסברתי שם בהרחבה, למדתם לקרוא מספרים ניגנתם מנגינות לפי השיטה הזאת. אז כאן אני אסביר בקצרה. הקווים אלה המיתרים, כן, זה כאילו הפוך. הקו שהוא למעלה זה מיתר הראשון, כלומר המיתר הזה, כן, המיתר הדק ביותר, והקו שהוא למטה זה מיתר העבה ביותר, כן, זה קצת הפוך על הפוך, אז שימו לב. למשל, אם אני רוצה, והמספרים זה הסריגים, כן, מספרים זה הסריגים, כן, 1, 2, 3, 4 או כך הלאה, שאנחנו אמורים לשים את האצבעות. לדוגמה, אם אני שם אצבע כאן, כן, במיתר הרביעי, כן, מלמטה אנחנו סופרים, שוב, מיתר הרביעי, סריג שני, זה בעצם מספר 2 בקו הזה. אז זה אומר שאני צריך לנגן את התו הזה. הוא נקרא מי, אבל שוב, בשביל זה לא צריך ללמוד תווים, אפשר רק להסתכל על המספרים. והאפס כמובן זה מיתרים פתוחים. למשל, מיתר ראשון פתוח, זה מסומן בתור 0, אוקיי? אז שימו לב איך זה הולך.
אנחנו נלמד את זה בחלקים. קודם כל אני אנגן לכם את החלק הראשון של המנגינה. אוקיי, שימו לב איך לומדים את זה. בהתחלה רק מיתרים פתוחים, ארפג'ו שניגנתם. אחרי זה תו כאן, קוראים לזה פה דיאז, אבל פחות חשוב. סריג 2 במיתר שישי. אחרי זה סריג 3 במיתר שישי. ושימו לב, בתיבה האחרונה כאן אנחנו שמים את התו הזה כאן, כן? ומתחילים לנגן מהמיתר החמישי. האגודל כבר לא פורטת מהמיתר השישי כמו שלמדנו, מהמיתר החמישי זה מכיוון שמדי פעם האגודל תחליף מיתר, אבל כל השאר של הארפג'ו נשאר, אז זה לא יהיה קשה לעשות. אוקיי, שוב, 0, 2, 3, ומיתר חמישי, ושימו לב, התו הזה תשימו ישר. אוקיי, ויוצא לנו כבר משהו יפה. כן, זה החלק הראשון. תכף נעבור לחלק שני. שימו לב, אם הצליל שלכם יוצא כזה, לפעמים האצבע הזאת כאן, שימו לו ליד שמאל, או זאת תופסים מיתרים למטה, אז תפתחו. בשביל זה אפשר לא לעלות את האגודה, להוריד אותה למטה. כן, זה יעזור. אוקיי, בואו נמשיך עם החלק השני, הוא מאוד מאוד דומה לחלק הראשון, רק כאן אנחנו מתחילים מהתו הזה, תו מי, מיתר 4 סריג 2, ובעצם הארפג'ו שלנו כבר מתחיל מאותו מיתר, מיתר 4, כן, שזה בסינכרון, אז אני מתחיל לנגן עם אגודל מכאן. והתו הבא, שימו לב, נמצא כאן. אנחנו פשוט, סליחה, כן, מעבירים את זה לכאן. אוקיי, והשאר יהיה בדיוק כמו החלק הראשון. עוד פעם, 3, ועוד פעם את זה, אותו דבר. שוב שימו לב לחלק השני. 2, 4, 3, 0. כן, תשימו לב לעיקרון של האצבעות, גם למדנו את זה, זה בעצם כל אצבע שייכת לסריג בדרך כלל. אם קשה לכם לעשות למשל תו שני עם זרת, אז אתם יכולים לעשות אותו עם אצבע שלישית, זה בסדר. ואז למעלה. אוקיי, עכשיו אנחנו נחבר את שני החלקים הראשונים. חשוב מאוד, במיוחד למתחילים, כן, שתעבדו לפי חלקים, כן, חלק ראשון, חלק שני, ואז תחברו אותם יחד, אז יחד יוצא לנו דבר הבא. אוקיי, אז תעבדו על זה קודם כל. אם אתם מרגישים שעד עכשיו משהו פחות הולך והצליל פחות טוב, תעבדו קודם כל לשני החלקים האלה, והבסיס להכל, אני מזכיר שזה ארפג'ו, קודם כל ארפג'ו, כן? אם אין לכם את הבסיס הזה של ארפג'ו, אז אל תמשיכו. אתם יכולים לעצור את הוידאו, כן, ללמוד ואז להמשיך. ואני עובר לחלק השלישי, חלק מאוד מעניין, שאנחנו כאן מנגנים תווים גבוהים, זה יוצא ממש יפה. כן, זאת השורה השלישית. שימו לב שיש PDF, אתם יכולים להוריד את הקובץ ולהדפיס, אז זו בעצם השורה השלישית. אנחנו שמים אצבע כאן, תו C, סריג 7. שימו לב שיש נקודות בשביל שלא תצטרכו לספור מההתחלה. כן, אז ישר תראו איפה הסריג השביעי. גם בגיטרה קלאסית יש את הנקודות, אין בדרך כלל למעלה. אז נקודה הראשונה בדרך כלל, כן, מסמנת את הסריג החמישי, והשנייה את הסריג השביעי. אז זה מה שאנחנו צריכים לעשות פה בעצם. להתחיל לשים אצבע לפני שמתחילים את הארפג'ו, כן? שמים אצבע שלישית, זאת עדיף, כן? בשל יד שמאל, על הסריג השביעי, על הנקודה השנייה. ובעצם כאן אנחנו פורטים, עושים את אותו דבר, אותו ארפג'ו. ואז שימו לב, אצבע ראשונה הולכת לסריג החמישי.
ואז אצבע שלישית חוזרת לסול, לסריג השלישי כאן. ובסוף אנחנו עושים צורה מאוד פשוטה של שתי אצבעות, כן? כאן וכאן, שימו לב. ומתחילים גם מהמיתר החמישי כבר ולא מהשישי. למי שלא נוח לשים צורה כזאת ככה, אפשר לשים ככה, זה גם מאוד מאוד נוח. אוקיי, אז תשימו לב עוד פעם לשורה השלישית של המנגינה. כן, ואם תסתכלו בדף, השורה הרביעית תהיה בדיוק אותה שורה, זה אותו דבר. אוקיי, וזהו, ואז נשאר לנו ממש קצת, אנחנו פשוט מתחילים לנגן כאן. שמים תו C, ואז שני תווים, כאן וכאן, דו, כן ורה למטה, אפשר לשים ככה בצורה כזאת, אם זה רטו שלישית, למי שפחות נוח אפשר לשים ככה. אוקיי, שוב, שימו לב, תו הזה. ואז שני תווים האלה מתחילים מיתר החמישי, שימו לב, בהתחלה. ואז אנחנו רק משחררים את המיתר החמישי והמיתר השלישי, במיתר השלישי האצבע נשארת. אוקיי, עוד פעם. 2, 3 ו3 למטה, פתוח. והתיבה האחרונה של המנגינה, זה פשוט, זה כבר לא ארפג'ו, זה הדבר היחיד שהוא לא ארפג'ו, מנגנים כאן רק עם הגודל, שימו לב לתווים. 2, 1, 4, 0, עוד פעם. עוד פעם. כן, אני מנגן עם הגודל. 2 מיתר חמישי, 1 מיתר רביעי, 4 אותו מיתר רביעי, ומיתר 2 פתוח, שימו לב. זהו, ואחרי זה אני מסיים עם אקורד EM, אקורד הכי פשוט בגיטרה, שמים שתי אצבעות ככה, ומנגנים פשוט למטה. אוקיי, שוב שורה אחרונה. 2, 3, פתוח, 2, 1, 4, 0. ועכשיו אני אנגן לכם את כל המנגינה מההתחלה, שכבר תוכלו לחבר את הכל. אני אנגן קודם בקצב איטי, ואז בקצב יותר מהיר.
אוקיי? כמובן בקצב כזה זה הרבה יותר קשה לנגן, אבל מה שטוב במנגינה הזאת שאתם יכולים לבחור את הקצב משלכם, לעשות לאט או הכי לאט שאפשר ואז לאט לאט להגביר. לאיזו רמה או איזה קצב אתם יכולים להגיע, תלוי בכם, בכמה אתם מתרגלים בבית, כמה אתם מנגנים וכמה ניסיון נגינה. כמובן אתם תצברו בהמשך. אוקיי חברים, אני מקווה שאהבתם את המנגינה ושלמדתם. המנגינות מסוג זה באמת מנגינות פשוטות ויפות, אפשר לנגן אותן לחברים, למשפחה, לעצמכם. כך בעצם לומדים ומרחיבים את הרפרטואר. כל מנגינה כזאת נותנת לכם עוד תוספת לרפרטואר שלכם האישי, ואם אתם רוצים ללמוד יותר, ללמוד טכניקות חדשות, ללמוד הרבה שירים, ללמוד לשיר, אז שוב אני מזכיר, הצטרפו לקורס ותמשיכו ללמוד את יאללה. אני רוצה לומר לכם שהקורס הזה באמת מתאים לכל אחת ואחד, גם למתחילים, גם אם כבר התחלתם לנגן ואתם תקועים איפשהו, אז הקורס הזה בשבילכם. אני מקבל הרבה מאוד תגובות ואני רואה שאחוז ההצלחה באמת מאוד מאוד גדול בין התלמידים. כל השיעורים שתקבלו יהיו שמורים באזור האישי באתר, כך שגם אם אתם לא מספיקים בקצב של 2 שיעורים בשבוע, אז אתם יכולים פשוט לחזור מתי שאתם רוצים וללמוד בקצב שלכם. אז תצטרפו לקורס אם אתם באמת רוצים לדעת לנגן כמו שצריך ולא לקפוץ מסרטון לסרטון או ממורה למורה. באמת יש לכם היום הכל במקום אחד.